שלום, אנחנו אלון וסתיו, ואנחנו רוצים להציג בפניכם את האב טיפוס של הפרויקט גמר שלנו Machine Learning to Medical Data, ניתוח תמונות CT. מטרת הפרויקט היא לעסוק ברשתות למידה עמוקות, העתידות לזהות את עצמות הצלעות מתוך תמונות רפואיות. המטרה היא לבנות רשתות תלת-ממדיות גדולות ללימוד וזיהוי שיספקו רמת דיוק גבוהה ומיטבית. המטרה היא להציג מערכת שתעזור לרופא לנתח תמונה באופן אוטומטי ותעזור לו להפיק מידע על המטופל. מהלך העבודה נתמודד עם מספר נושאים, נשתמש ברשתות נוירונים ונכין קונפיגורציות מתאימות על מנת ללמוד את הסגמנטציות, נבצע אימון רשתות בצורה מיטבית ונכין את המערכת על תמונות חדשות שדורשות זיהוי. נוסיף שלבים שיחזקו את עומק הלמידה מחד ודיוק הזיהוי מאידך. הטיפול בתמונות רפואיות יתבצע בהתאם לצורך. נעשה שימוש בכלים הבאים, עורך PyCharm שעורך פייתון, תורנת מטלאב, כלי עריכה מתמטי שבעזרתו נבצע מניפולציות על תמונות, שלוש מערכות עיקריות, מערכת דיפ מדיק, נעזר בה על מנת לבנות רשתות משלנו לזיהוי עצמות הצלעות בשלב זה, ובשתי מערכות שנשתמש בהן בהמשך, מערכת קסקדת FCN ו-RNNLM, ותוכנת ATK, Snap, שמאפשרת לצפות בתמונות רפואיות כגון תמונות CT, וכמובן מאמרים אקדמיים בנושאי הרשתות הרלוונטיות, Classifier ועוד. הפרויקט מנוהל על ידינו באופן שוטף במספר מישורים. יש לנו מאגר קוד בגיטאב, יש לנו יומן תיעוד הפרויקט, אתר בלוג וויקס שנראה כך. באתר זה בעצם אנחנו מנהלים את כל הפעילות שלנו, ויש כאן את כל הכישורים שצריך לכל מקום. יש לנו יומן מפגשים בגוגל קלנדר, אתר ויקי שמחולק לפי שלבי התקדמות ועבודה, מערכת מטלות אישיוז שמרוכזת ללוח יובורד, ואל כל אלה ניתן לגשת מיומן הפרויקט שהראיתי מקודם. כפרויקט מחקרי קראנו מאמרים בנושאים רלוונטיים על מנת לקבל תחושה והבנה של הנושא. את הסיכום המלא של הסקירה ניתן למצוא בקישור למסמכי עבודה באתר הוויקי, אתר הבלוג ניהול וויקס. כאן נציג את עיקרי הממצאים לצד הצגת המערכות העיקריות איתן אנו עובדים. מערכת דיפ מדיק. מערכת זו עושה שימוש ברשתות נוירונים קונבולוציוניות CNN לזיהוי גידולים במוח. ישנם שני שלבים לעבודה במערכת. אימון הרשת על ידי קלטים שונים וסגמנטציות, אותם אנו מעוניינים ללמד את המערכת. בדיקה וחיזוי, העברת תמונות חדשות שאנו מעוניינים לזהות בהם את הסגמנטציות, אותם אימנו את המערכת לזהות. קונבולוציה תמונות. קונבולוציה בתמונות היא השיטה להקטנת ממדי התמונה ולזיהוי אלמנטים שונים בתמונה. הקונבולוציה הינה תהליך מתמטי שמתרחש בין תמונה לפילטר בעל תכונות מסוימות. התהליך הינו הכפלה של כל הערך במטריצה המייצגת את הפילטר לבין המטריצה המייצגת את התמונה. חיבור המספרים והשמתו במטריצה החדשה היא תוצאת הקונבולוציה. ביצענו התקנה של המערכת על המחשבים האישיים שלנו. הרצנו Model Creation, בניית מודל לדוגמה, Tiny CNN, טריינינג, אימון המודל עם תמונות קלט, וטסט, הרצה לתמונות חדשות לגילוי. בשלב השני ביצענו אוריינטציה לצלעות. הכנו סט נתונים חדש עבור עצמות הצלעות. הכנו קובצי קונפיגורציה חדשים התואמים את הצרכים שלנו. ייחדנו את הקוד שיתאים לטיפול בסטים ובקונפיגורציות החדשות, וביצענו הרצה על הקלטים החדשים. כאן ניתן לראות דוגמה לסימון הצלעות שמתקבלות לאחר אימון הרשת. כעת נראה את התמונות ב-ITK סנאפ. מערכת קסקדת FCN שמשמשת ללימוד וסימון חבורות בכבד, תוך שימוש בשתי רשתות אחת אחרי השנייה בשלושה שלבים. אני אדלג על שלב 1 ו-3, כי בעצם אנחנו רוצים לדבר על, על השיטה CRF, שהיא הבלטה של תמונות התלת ממד של הכבד. שיטה זו מתייחסת לפיקסל מסוים על פי שכנה ולומדת את ההקשר. השיטה הזו אמורה להעלות לנו בצורה משמעותית את הדיוק בזיהוי, כמובן שנבצע אוריינטציה לצלעות. ומערכת פאסטר RNNLM, המערכת שמשמשת לסיווג מהיר של כמות נתונים ענקית. המערכת מבצעת שימוש ברשת מסוג Recurrent Neural Network, שהינה ארכיטקטורה המאפשרת פלקסיביליות רבה בקיום קשרים, אחד לאחד, אחד לרבים וכו'. לומדת לשים מסגרת לאובייקטים ובכך משיגה תוצאות סיווג טובות מאוד. את הסיווג המצוין הזה נרצה ליישם בפרויקט שלנו על מנת להעלות את רמת הדיוק והמהירות. בהמשך הפרויקט, נכנסים לשלב המימוש העיקרי של הפרויקט, חיבור של שלושת המערכות עם אוריינטציה לעצמות הצלעות, טיוב קונפיגורציות והעצמת הלמידה, המשך קריאת חומר אקדמי רלוונטי, ביצוע מניפולציות על תמונות לפי הצורך. תודה.